הערב אנחנו חולקים כבוד על הבמה הזאת לשלושה מחזורים שלנו. איזה כיף לראות את הפנים של כל הסטודנטים שכבר סיימו לפני שנה או שנתיים. כאלה שכבר עושים חיל, כאלה שכבר עמוק בתעשייה והגיעו לכאן הערב. ישר מהסטודיו שלהם, איזה כיף שבאתם, איזה כיף שחזרתם הביתה. סיימתם פרק חשוב ומשמעותי, אבל הוא לא הפרק האחרון. אל תפסיקו ללמוד, אל תפסיקו ליצור, אל תפסיקו להבטיח.